בית המשפט בתל אביב דחה ערעור של זוג גאה והכריח אותם לחשוף מי מהם הוא האב הביולוגי של ילדה שנולדה בהליך פונדקאות. למה כל זה קרה? ונסביר רגע מה זה הורות אנונימית. שלום לעורכת הדין ומגשרת נוטריונית אביטל רבינוביץ', עוסקת בדיני משפחה, צוואות וייפוי כוח מתמשך. שלום לך. שלום דני. אז בואי נדבר רגע על המקרה הזה, ככה בחודש הגאווה אנחנו מדברים על זה, זה מאוד מאוד רלוונטי. נכון. אז מה קרה במקרה הזה? נכון. אז בעצם מדובר בבני זוג חד-מיניים, שניסו בנישואים אזרחיים והביאו לעולם ילד משותף מאם פונדקאית. זאת אומרת שהם לא ידעו, אבל של מי הזרע בעצם? בשלב הזה הם ידעו, מדובר על זוג שעשו את זה בשני סיבובים, כאשר בסיבוב הראשון היה לנו פסק דין הצהרתי כדת וכדין. בסיבוב השני, כשהם הביאו את ביתם לעולם באמצעות אותה אמא פונדקאית, הם רצו לנהל מתווה אחר, ובמתווה אחר הם אמרו שהם רוצים לנהל את זה באופן כזה שתהיה זהות אנונימית. זה אפשרי, כמובן. כן או לא? עד היום, הפסיקה העכשווית לא מאפשרת את זה. אין לנו מושג שבעצם המשמעות שלו היא בדיקה שהיא אנונימית, ארטילאית, או מה שנקרא באותו פסק דין בדיקה עיוורת. בעצם מה שהם רצו וטענו בהקשר הזה, אנחנו כהורים, יש לנו את הזכות בתור האוטונומיה ההורית שלנו להחליט אם אנחנו מעוניינים שתהיה חשיפה כלפי הרשויות וכלפי הילדה, מי זה אותו הורה ספציפי. מי האב? מי האב הביולוגי. זה משנה באמת? מי האב הביולוגי? אוקיי, אז אתה שואל בעצם שאלה שהיא שאלת מהות, שנעשו לגביה מחקרים רבים מאוד. בעצם בית המשפט, המדינה, היועץ המשפטי ובית המשפט לענייני משפחה בתל אביב דחו את הבקשה שלהם. הדבר הגיע לבית המשפט המחוזי, שאישר את אותו פסק דין של בית משפט לענייני משפחה, ובא ואמר, זה משנה גם משנה מי ההורה הביולוגי. מה הרציונל? מה עומד מאחורי זה? זהו, הרציונל שעומד מאחורי הפסיקה הרווחת, שנכון לעכשיו זו הפסיקה המובילה, ומי יודע מה יהיה עוד איקס שנים, שמחקרים בעצם מראים שזכות הילד לדעת מי הוא ההורה הביולוגי שלו. זו זכות בסיסית שבעצם היא מובילה לזה שהקטין יחיה בשקט ובטוב עם עצמו. באים אותם שופטים ואומרים, אנחנו מהניסיון שלנו, אנחנו רואים שקטינים רבים במצב או ברגע שהם יכולים לבוא ולדרוש, חשוב להם לדעת מי ההורה המאמץ. הם עשו ככה הקבלה לאימוץ. כן, בית המשפט בעצם קובע ואומר, טובת הילד היא קודם כל, ואם יש לי מחקרים שמגבים, והרבה מחקרים, וטענה מבוססת, אז אנחנו הולכים רגע עם זה. אבל טענת ההורים בעצם, זאת אומרת, אותו זוג חד מיני, בעצם מה הם מפחדים שאולי אם הילדה תדע מי באמת האב הביולוגי תעדיף אותו כלפי השני, או שאם חלילה הם ייפרדו, יהיה לזה השלכות בבית המשפט? אז בעצם הטענה המרכזית שעולה באותו פסק דין, באותה עתירה, הם באים והם אומרים, לנו כבני זוג חשוב מאוד שלא תהיה העדפה של הקטין של הורה אחד על פני משנהו. מאוד חשוב לנו שההורות שלנו תהיה שוויונית, ואנחנו מצפים מבית משפט בישראל שבעניין הזה יתקדם ויראה את ההורות הסימולטנית הזאת של בד בבד. שיכריז על שניהם כאבות. שיכריז על שניהם כאבות, על אחד מהם כהורה גנטי ועל השני כהורה משפטי, בלי שהקטינה ובלי שהרשויות ידעו מי זה מה. מבחינתם זה לא רלוונטי והפוך, יפגע בטובת הקטינה שהיא תיצור מעמדות בהורות, תוצאה שהיא לא רצויה מבחינתם. גם אם זה יהיה באופן תת מודע ולא באופן מכוון. גם אם באופן תת מודע. זה אין כנראה מספיק מחקרים עדיין להגיד. יכול להיות. יכול להיות, אבל מה כן אפשר לומר... ורק אני רק אשאל רגע בעניין הזה, זאת אומרת, מה לגבי האם? זאת אומרת, היא כן יכולה לדעת מי אותה אם, אפילו שהיא פונדקאית, והיא לא באמת האימא שלה שמגדלת אותה ונמצאת שם בשבילה? נכון, אז באותו פסק דין הייתה התייחסות ספציפית לאותה תרומת ביצית של האם הפונדקאית, שזה נעשה בחול. אגב, זה לא אותה אישה חייבת להיות, זאת הביצית והפונדקאות זה לא נכון, לא חייבת, במקרה הזה דובר באותה אישה, אבל זה לא חייב להיות. ואותה אישה בעצם, היא תורמת את אותה ביצית ויוצאת מהתמונה. מבחינתה זה לא, אין רלוונטיות מאותו אב ביולוגי. הסוד הזה נשמר בין אותם בני זוג, לטענתם אפילו בני משפחתם, ההורים שלהם, לא יודעים, הם הסתירו את זה מהם, וחשוב להם שהמדינה בעצם תמשיך את הקו הזה ולא תפגע בצנעת הפרט שלהם, בפרטיות שלהם, בחירותם וכו'. אלה הטענות המרכזיות. וזו סוגיה מאוד מעניינת וזמננו קצר, אבל כנראה שאנחנו צריך לתת, המחוקק בטח יצטרך לתת את הדעת
כי המקרים האלה רק הולכים וגדלים, ונהיים הופכים... נכון, המקרים האלה הולכים וגדלים. אפשר לומר שהפונדקאות, בזכות הורוביץ בינואר 22, נכנס הסוגיה הזאת של פונדקאות כאן בארץ, אבל ברמה הפרקטית, המעשית, אנחנו עדיין רחוקים מכל הסוגיה הזאת שעלתה על השולחן. כאשר בעצם בית משפט אומר, אתם בבקשתכם מערערים את כל יסודות ההורות, והוא מפרט את זה בהזדמנות אחרת. טוב, תודה רבה. תודה רבה, דדי.